והנה העיתון. מתוך העיתון הזה אנחנו לקחנו את השקופית של הפתיחה עם הציור, ואני ממש נרגש שהמאייר, שמו דוד אלף, או דוד אלקין, הוא היה בבית השיטה ובאיילת השחר, ולא מצאתי עליו פרטים, ועכשיו סיפרו לי שבנו נמצא פה איתנו. אז אולי זה הזמן לשמוע משהו על... מיקרופון לשם, מיקרופון, תעבירו. יש מיקרופון ליד. קודם כל, לא אלף, אלא אלף. אלף זה שם מאוד מסובך, ותנסו לעבור עם השם משפחה הזה את הבקום, ותראו כמה גבות מתרוממות שם. בעצם העניין, דוד נולד ב-1908 בריגה. כשהוא היה בן 10, הוא בא יום אחד הביתה חבול בעיניים ובפרצוף, שואלת אותו האמא, דוד, מה קרה לך? הוא אומר, עיקום אותי, אז למה לא ברחת? אני דוד? אני לא אברח מהכל יד. זה היה דוד והקשר שלו בתנ"ך. עלו לארץ, הגיעו לירושלים, למד בבצלאל, ואז הוא החליט שבצלאל זה לא מספיק דוד בשבילו. והוא עבר לבית אלפא לעבוד בצום. הוא עבד בצון בבית אלפא עם מתתיהו שלם ואחרים, ודוב בקר, גם מתתיהו וגם דוב, לימים היה פילוג בבית אלפא ומעברו לרמת יוחנן. דוד המשיך לעבוד בצון במשך כמה שנים טובות, אולי... לא שומעים! אני מכיר את זה. תחזיק קרוב. ולימים כל המשפחה שלו, סבא וסבתא שלי, ביחד עם חמשת הבנים, עברו לקבוצת החוגים בבית השיטה במעיין חרוד. אני נולדתי במעיין חרוד ולכן אבי קרא לי גדעון. בהתאם. כל המשפחה הייתה רועי צאן, למעט הבן הצעיר. ארבעה רועי צאן, היו דוד ובניק ואליאק וחיים, ועבדו בצאן. אני נולדתי וגדלתי בתוך העת. שאלו אותי, מה אתה עושה? אני אומר, כבשים. ומיום שאני זוכר את עצמי, אני בן הכבשים. עד היום, האהבה הגדולה שלי זה רועי צאן. לימים, אבא, שהוא היה אומן, ושמענו כרגע על הקבוצת הנוקט, ביקשו ממנו לאייר את החוברות שלהם, ואחר כך את ספר השירים שלהם. רוב התמונות כאן, או חלק גדול מהתמונות, זה תמונות שלו, שהם באו מתוך החוויה. את האתליה הראשון שלו הוא בנה בדיר, במדבן, כן? עשה רצפת עץ מעל חבילות הגז שם, ושם היה התלייה הראשון שלו. הוא המשיך אחר כך בתור צייר, כבר יצא מעבודה בצון עקב מצב בריאות, אבל הוא המשיך בתור צייר, ובין היתר הוא עבר לעשות סמלים למועצות אזוריות, מועצה אזורית גליל עליון, העמק. אבל התנועה הכי גדולה שלו זה השקופיות של הערב שלנו, שצולמו מתוך המון ספרים, ילדים ושירונים, הכל מאותה תקופה. אז כל הקרדיט לאבא שלך. רק עוד מילה אחת. אני יש לי איתו מזכרת קבועה. הוא עשה את הסמל לחברת הארגז. האיש הזה שעובד עם הפטיש, אני כל פעם שאני עולה לאוטובוס, אהלן אבא, מה נשמע?